מה זה חוקת התורה? מספרים, ודבר ידוע הוא, שכך היה לפני בערך 380 שנה מהיום, שנות תח ותת, אז תף חט ותף תת, בערך 380 שנה. היו גזרות קשות מאוד על היהודים בפולין, באוקראינה ועוד מקומות, ונהרגו אלפים ורבבות מישראל. והדבר קרה ביום שישי, פרשת חוקת. ואחר כך גדולי ישראל שהיו באותו דור, היו גדולים, אנשים ענקים, בעלי תורה, לא בעלי נביאות, בעלי תורה, שהיה להם תורה. היה אז גם רבי שמשון מאוסטרופולי, ענק שבענקים, קדוש שבקדושים, היה בגיל 42. ואיתו היה באותו דור השח, השח ברבי שבתאי כהן, בעל שפתי כהן על השולחן ערוך, חריף מאוד, ענק בתורה. לפני זה באו בחלום לשניהם, שאלו אותם, אמרו להם שלא יבוא ולא יהיה, לא עלינו ולא על ישראל. יש לזה גזירה קשה מאוד. אם הם מוכנים ללכת קורבנות בשביל עם ישראל. ושמשון מאסטרופולי אמר כן, הוא מוכן. השח אמר, אני רוצה לעיין. והוא פסק שלא. מדוע? יש לנו הלכה, אמרה מפורשת. אם גויים צרו על איזה עיר, ואומרים לעיר, או תנו לנו שניים מכם, אנחנו נעזור אתכם. שניים האלה אנחנו נהרוג, חס ושלום, יעשו בהם שפטים, יחתכו אותם לחתיכות, ויעזבו אותם, ונעזור אתכם. או, אם לא תתנו, אנחנו נעלה על כל העיר, נהרוג את כל העיר. מה אומרת? יעזבו כולם, ולא ימסרו שניים. לא ימסרו, זה הלכה. כך פסק הרמב״ם, כך פסק השולחן ערוך, אז גם השח טען כך. אבל אם יש מקרה אחר, אם הגויים צרו על איזה עיר במטרה לתפוס איזה מבוקש, ואומרים להם, תנו לנו את פלוני אלמוני, תתנו לנו אותו, נעזור אתכם. ימסרו אותו, מותר למסור אותו, אפילו שאנחנו יודעים שיהרגו אותו, כיוון שהוא מסומן והוא מבוקש, מותר. מאיפה ראיה? כך תראה בספר מלכים מובא, היה שבע בן בכרי. שבע בן בכרי, יום אחד הוא קם ומרד בדוד מלך ישראל. ורדפו אחריו הרבה מישראל במינם. כמו אלה שהיום עושים הפגנות במוצאי שבת, בחללים שבת, מאפרים באפר. אז הוא שבע בן בכרי אמר, אין לנו חלק בן דוד ולא נחלה בבן ישי. איש להולך הישראל. רדפו אחריו החיילים של דוד, מי היה? יואב בן צרויה. יואב בן צרויה, גאון גדול בתורה, אבל איש צבא ממולח. רדף אחריו, הוא ברח לעיר תקוע. ושמע, אז היה חומות, והוא ברח לתוך העיר, התחבא שם. השומרים של העיר עמדו על החומה. הגיע יואב בן צרויה. ואמר להם, תנו לי אותו. אמרו, אנחנו לא יודעים איפה הוא. אמר, אם אתם לא נותנים אותו, אני עולה, אני הורג את כולם. אני צריך את שבע בן בכרי. הוא מורד במלכות, היה מיטה. ואז כתוב שיצאה אישה אחת חכמה, ודיברה אל יואב,
ואמרה לו, הרי אתה רוצה להרוג חס ושלום עיר ואם בישראל? קרית נתנה לו מושא. מי זאת הייתה האישה? הגמרא אומרת, זה היה שרח בת אשר. והאריך הימים, היא בישרה ליעקב אבינו על יוסף הצדיק, שהוא נמצא, והוא מלך במצרים. אז ברך אותה יעקב אבינו, זכתה להיכנס לגן עדן. האריך הימים, יצאה ממצרים, לכן כתוב בתורה, השם שלה מופיע, פרשת ויגש. השם בת אשר, שרח. והיא הגיעה אחר כך איתה בתקוע, משם עלתה לשמיים, נכנסה חיה לגן עדן. אז היא צילה את העיר בחוכמתה, ובאמת מסרו את שלה בן מחרית, ודנו אותו למיטה כדין מורד במלכות. מורד במלכות חיה מיטה. ועל זה אנחנו אומרים בוידוי, שקוראים וידוי בסליחות, ואומרים שם באות מן, מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד. זה על מקרה המקרה הזה. מאסנו בבית המקדש, ועדיין לא נשאר מעוונות הרבים. שלושתם אנחנו מבקשים. אז מכאן למדנו שאם מבקשים סתם למסור, שאנחנו נמסור מישהו אסור. אז השח כתב שהוא לא מוכן. וכן היה. אז הייתה מלחמה. באו, היו אז מורדים בפולניה, והתחילו להשתולל, והרגו נפשות מישראל אלפים ורבבות. זה התחיל המהומה ביום שישי פרשת חוקת. ואז עשו שאלת חלום חכמי ישראל שהיו באותו דור. אנשים עומקים בתורה, לא מדובר באיזה סתם אנשים שמתחזים, אלא אנשים גיבורי כוח, עושה דברו. יודעים את התורה לאורך ולרוחב, בקיאים בהלכה, בקיאים בתלמוד. והם עשו שאלת חלום, ואמרו להם בחלום, זאת חוקת התורה. והביא את זה המגן אברהם בהלכה, כותב, שנהגו באשכנז בעיקר, בשנים, בכל שנה, ביום שישי פרשת חוקת, צמים, יום תענית. למה? כיוון שהתורה ביקשה את עלבונה. מה עלבונה? חדעת. שחמור מאוד, יש עבירה אחת חמורה מאוד מאוד, שכמעט אנחנו כולנו, סליחו לי שאני אומר כך, כולנו נכשלים בה. בתלמוד הובא שכל רגע שאדם לא עוסק בתורה נקרא נזוף. חיסרון לא יוכל להימנות. כל שיש לו אפשרות לעסוק בתורה ואינו עוסק, נקרא נזוף. כך אמר ביהושע בן לוי, חובה פרק ו' של אבות. בכל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. כלומר, הם לא לומדים תורה ויכולים ללמוד. ואין רגע שאדם פטור מלמוד תורה. כל הרגעים הוא צריך ללמוד. אז אם נגיד, הוא למד גמרא, התעייף, תלמד הלכה. התעייפת, תקרא תהילים. התעייפת, תלמד מדרשים, דברי חז"ל. התעייפת, תלמד קרא ספרי מוסר, כמו פלא יועץ, כמו שערי תשובה לרבנו יונה, ראשית חוכמה. וחסר ספרי מוסר, ברוך השם, היום יש בלי סוף. אז אדם יכול ללמוד תורה ולנצל כל רגע ורגע מהחיים בשביל ללמוד תורה. פה יש מחלוקת גדולה בין הפוסקים לגבי אם חס ושלום לא יבוא ולא יהיה. ביום שבת מישהו הרגיש מאוד לא טוב והגיע לשערי מוות.
והזמנו לו רופא. והרופא אומר שהאיש הזה, אם אני אטפל בו, הוא יחיה רק עוד שעתיים. כל המערכות אצלו קרסו, אבל הוא יחיה שעתיים, והכרה. והוא נגיד, בשעתיים האלה יחיה, לפי ההלכה מחללים שבת בשבילו, אפילו בשביל שעתיים, שעה או שעתיים, אפילו רגע. למה? כתוב הפוסקים, הסיבה שאתה לא יודע מה זה ערך של יהודי. כל רגע שיהודי חי, יענה אמן, יגיד ברוך אתה השם, שהכל יהיה בדברו, יגיד תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אשרי ישבי ביתך, כל מה שיגיד דברי תורה, הוא כבר מצווה שיעשה. אין קץ, מי יכול למדוד את ערך התורה שאדם יכול לזכות לעשות פה בעולם. ואחר כך שהולך לשם, מגיע לבית דין של מעלה, ודנים אותו. שם דנים אותו כל רגע ורגע, מה עשה? והכל רשום, פנקס פתוח והיד רושמת. ואז אוי לאותה בושה, אוי לאותה כלימה, שהוא אין בידו מה לענות. ואומרים לו, ביום פלוני, בשעה פלונית, היית פנוי, ישבת בחיבוק ידיים, ישבת לפטפט עם החברים, יכולת ללמוד, דיברת בטלפון, הערכת יותר מדי שיחה, ואמרו רבותינו, אל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. לא היה כוס יותר כבד מזה. כן, הולכים ומקשים על החיים אז. אז בקיצור, כן, אדם צריך לדעת שכל רגע ורגע דנים אותו. כתוב בפסוק, אמרה מראש השנה מביאה, שלא רק משנה לשנה אדם נידון. כל שנה אדם נידון, אבל כל יום ויום שנאמר לבקרים תבחננו. ואחר כך גמרא ממשיכה ואומרת, וכל רגע ורגע שנאמר לרגעים תבחננו. אז גם בכל רגע דנים, אם לתת לו חיים, כל יום דנים מה היום יהיה איתו, ואז המחזיר נשמות יפגרים מתים. אז דנים את האדם, חיזר. סופר על הרשש עליו השלום, רבן עושה שלום שעה בזכותו תגן עלינו. היה מקובל גדול בירושלים, לפני 250 שנה. והוא הגיע מתימן, מסנעה, הגיע לירושלים מר הקודש. והסתיר את עצמו, לא גילה שהוא יודע תורה ויודע קבלה. אותו יהודי שהגיע, שומר מצוות, ישב לו בבית הכנסת בית אל, ולמד שם, והיה לומד שם. והנה יום אחד, היה להם קושייה, ישיבת בית אל, היה להם קושייה באיזה דבר, בלימוד תורה. והיה שם הרב גדליה חיון, הוא היה הרב של המקום, לראש הישיבה בבית הכנסת, והוא עליו השלום, היה להם קושייה, ואמר להם, אנחנו נעיין בקושייה הזאת, ומחר נתרץ את התירוץ. הרשש, הוא היה אז, עשה את עצמו, שמש, היה מחלק להם תה וקפה. היו קמים בחצות הלילה, הוא היה הולך, מאיר אותם מהשינה, נותן להם ידיים, ולהם מים מנטילת ידיים, יושבים ללמוד, ושם שותים תה וקפה כדי שיהיה להם כוח, לעסוק בתורה עד זמן תפילת שחרית. ככה היה מדי יום ביומו.
אותו יום, הלכו החכמים לנוח קצת אחרי התפילה. בא הרשע שישב על מקום של הרב, לקח קולמוס וכתב בגיליון את התירוץ. כתב איפה לעיין, בדיוק באותו רגע עברה ביתו של הרב גדליה היום. אתה מחזה לא רגיל. השמע שמחלק תה וקפה יושב במקום של אבא שלה וכותב משהו על הגיליון של הדף. לא דיברה מילה, לא אמרה כלום. למחרת, בלילה, באו ללמוד, פתח הרב, אמר להם, נו, מצאתם תשובה? אמרו, לא. אחד אמר כך, אחד אמר כך. פתח הרב, מתחיל לקרוא, רואה פתאום יש כתוב בגיליון תשובה. מסתכל, רואה, זו תשובה אמיתית. אמר להם, מי כתב את זה? אז הם חלק אמרו, זה אליהו הנביא. יש היום, יש נביאים, יש כל מיני. במחזה, אז אמר, אולי זה, אני יודע, השכל והגיע לעולם האמת, וכן הלאה. סוף, שירו, אז זה היה תירוץ אמיתי. סמכו. אחר כך, כשסיימו את השירו, באה הבת של הרב ואמרה לו, אבא, אני ראיתי שאתה שאלת מי כתב. אני ראיתי אתמול את השמש שהוא כותב את ה... יושב במקום שלך וכותב. קרא אותו. אמר לו, תגיד לי, אתה כתבת? אמר לו, אני לא כתבתי, לא יודע אפילו. אמר לו, לא, אני ראו אותך אתמול שישבת פה וכתבת את זה. תגלה לי את האמת, אני לא אספר. אמר, אם הרב לא יספר, אז אני אגיד את האמת. אני שומע את כל השיעור, ואני לומד טוב מאוד, מבין מה שאתם אומרים, ואני בקיא קצת. לא אמר שהוא בקיא הרבה, אבל ענב מהענבה, אמר אני בקיא קצת במה ש... וכתבתי מה שכתבתי. מיד הרב שמח ידם על ראשו ואמר לו מהיום, אתה לא תעבוד עוד כאן, אתה תשב פה בין החברים ונשב נלמד יחד. אמר לא, אבל אל תגלה, אני לא רוצה שידעו עליי, לא רוצה. בקיצור הדברים, הגיע הזמן פקיעת הרב, והרב ציווה שהוא יהיה ממלא מקומו, וכך היה. שהוא היה ממלא מקומו. כל זה סיפרתי לכם, לתאר מה היה איתו. בראש השנה, הגיע זמן תקיעת שופר. ידוע שבתקיעת שופר, בזמן תקיעת שופר, אז נדונים האנשים, בפרט הנוכחים שם, בבית הכנסת, נדונים מה יהיה איתם אותה השנה. הכל. מאשתו, מבניו, מכספו, מעסקיו, מחייו, מבריאותו. לכבות את הטלפונים עוד פעם, אל תכניסו את יצר הרע לכאן. בקיצור, אמר להם מה שאמר, אז הגיע זמן תקיעת שופר וצריך לשוב בתשובה. באו התלמידים ואמרו לרשע שאנחנו רוצים שתגיד לנו מוסר. מה אני אגיד לכם מוסר? אתם אנשים קדושים, אנשים הכי קדושים, קמים בחצות, לפני חצות, נותנים ידיים, יושבים ללמוד תורה עד אור הבוקר. וכל היום אתם לומדים, יש כמוכם, אמרו לו בכל זאת. כיוון שזה שקעת שעת הדין, שלא יבוא ולא יהיה, אנחנו רוצים שתיתן לנו קצת דברי חיזוק. טוב, ואז אמר להם דרשה, הדרשה הזו נתפסה בספרו נהר שלום. אנחנו התפסנו אותה, התקנו אותה, בתוך הסידור של יום ראש השנה, כל ציון, גם יש את זה בתוך הספר שופר בציון. שם הוא מתחיל כך. האדם על כל הרגעים הוא נידון. מה זה רגע? מה שואלת? כמה זה רגע?
כמה זה רגע? כמה? לא, תגיד לי את מה שהגמרא אמרה. מרא אמרה מילה אחת. רגע, נו. כממרה. ככה אמרה הגמרא. כמה לוקח להגיד רגע זה רגע. זו התשובה. אז כממרה. אז אפילו רגע אחד שנאמר, הגמרא מהפסוק, לא תרפה לי עד בוראי רוקי. האדם שתה משהו, לקח לו זמן, קצת השתהה, והיה לומד, הפסיק קצת באמצע, עשה הפסקה קטנה ככה, מפונה קצת, שיבלע את הרוק. בינתיים הוא לא נאמר מילה. על הרגע הזה דנים אותו. זאת אומרת שבשמיים מבקשים מאיתנו, יש לנו חיים את השם, נשמה קדושה באה מלמעלה, באנו לעבוד את השם, לא באנו כאן לטייל ולאכול ולשתות. צריך לאכול לשתות, צריך לנוח. אבל עיקר העבודה שלנו, לעסוק בתורה. איך אנחנו אומרים בתפילה? כי הם חיינו ואורך ימינו. בהן נהגה, יומם ולילה. תראו, אני יודעת את התפילה מעל פה. מה אתם רוצים מזה? אני באתי פה את השיעור, אוי ואבוי לי. אני צריך ללמוד מהם. בהן נהגה יומם ולילה, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. ברוך אתה, השם אוהב את עמו ישראל. הייתי פעם באיזה בית הכנסת, אחד אמר, פלל, נעלו נשמת אמא שלו. ברוך אמור את השם, אויב, עמו ישראל. אויב. אוהב, לא אויב. נכון? שים לב, צריך להגיד אוהב. אז אוהב את עמו ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הוא נתן לנו את התורה. לאף אחד לא נתן את התורה, רק לנו. אין תורה לאף אחד, איך תראה? כל העולם כולו. לא בהודו, לא בפקיסטן, לא בקזחסטיסטן, ולא בבטטיסטן. כן? לאף אחד. רק לנו. אנחנו העם היהודי, יש לנו תורה. והתורה היא בשביל שנלמד אותה. לא שנשמור אותה בארון. וישם בארון במצרים. אלא... אדם יעסוק בתורה. אז אמר להם מוסר שם, כמה אדם צריך למסור עצמו על לימוד תורה. וכמה צריך כל רגע ורגע לא תרפני עד בוראי רוקי. לכן אמר, עכשיו נחזור לפסוק, זאת חוקת התורה. זאת גמטריה תף ח' זן א' תף, זה תף ח'. כך אמר גם הזוהר הקדוש מובא, שנת היובל הזאת תשובו איש לאחוזתו. שנת היובל הזאת, זאת, אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, גמטריה תח, תף ח'. אז מכאן יש הרבה שמצאו סימן שהזוהר הרמז שבשנת תף ח' צריך לבוא הגאולה. להיקו. אבל לא היה שעת רצון, לא היה מספיק זכויות, אז לא נגענו. בעברת תשח ולא נגענו. בעברת תשכח ולא נגענו. והנה עכשיו אנחנו תשפג. מחכים כל יום, אולי נגעד בשנה. ומאמינים שנגעד כל רגע, כל יכול להיות, שתבא שמו. אז... קום זה היה הריגות, נהרגו, נטבחו, נשחטו. כמה מתו, וואי, אלפים ורבבות. עכשיו שאלו אותי, מה עושים נגד האויב? ויש לנו אויבים מבית ומחוץ. אויבים מבית זו יצר הרע, שלא נותן לאדם ללמוד תורה. אם כואב לאדם הראש, זה יצר הרע גרם לו.
אם מישהו מפריע לו, זה צורה שלח אותו. אם יש לך שכן שמנדנד לך, תדע, זה היצר הרע בו בא להפריע לך ללמוד תורה ולקלקל לך את המצב רוח שלא תתפלל בכוונה, באמצע התפילה במקום לכוון מה כתוב בתפילה, הוא מתחיל לחשוב איך לטפל בשכן שלו. במקום לטפל בעצמו. אז יש לו יצר הרבה שלוחים, והרבה דרכים. איך אמר רבנו בחיים בחובות הלבבות, אתה ישן אבל הוא ער. אתה הולך לבית הכנסת ויושב ליד שם. אל תחשוב שאפשר לברוח ממנו, לא. אתה הולך לישון ולידך במיטה למטה. אתה יושב לאכול, הוא חוגג. הוא נמצא לידך וכל רגע מביא לך, אומר לך להביא עוד מאכל ועוד איזה מין מעדן. בשביל שלא לא, לא תלמד תורה. לכן אמרו רבותינו, שעת אכילה, שעת מלחמה. צריך לראות ברכת המזון אחר כך בכוונה, וכמה פסוקים אומרים לפני ברכת המזון. למה? אומר הזוהר הקדוש, שכשאתה אוכל, מיד יצר הרע מגיע. הוא רוצה להשתתף איתך בסעודה. מחכה לברכת המזון, ואז כשאתה מברך ברכת המזון והוא נמצא, הוא גונב לך מהברכה גם. אז אדם מתפלל, מבקש ברכה מהשם, ומי לוקח את זה? יצר הרע. אם הוא עסק בדברים בטלים באמצע הסעודה, הוא אומר מה מותר לי, עכשיו אני אוכל, מותר לי, אני לא לומד. כאילו יש שעה שהוא פטור מלימוד תורה, אין שעה שאדם פטור. איך כתב? הגמרא אומרת, שאל בן נתינה, בן אחותו של רבי ישמעאל, כגון אני שלמדתי את כל התורה כולה, מהו ללמוד חוכמה יוונית? אז היו לומדים פילוסופיה, פילוסופיה יוונית. אז הרבה היו לומדים את החוכמה הזאת, כי יכולים לפענח הרבה דברים באמצעות החוכמה הזאת. אז הוא שאל אותו, אני למדתי כבר את כל התורה, אני יודע הכל בעל פה. התנ"ך והמדרשים והגמרות וההלכות, מה שתשאל אותי, פרפקט, אני יודע, חלק. מה ענה לו? צא וראה. חפש לך שעה שאינה לא מן היום ולא מן הלילה. ואז בא תעסוק חוכמה יוונית. למה? כי כתוב. לא יאמור ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, בלילה אם אדם לא נרדם, תעסוק בתורה. זו סגולה של אישה. היה פעם עליו השלום, ועל תורי זהב. הוא היה רב של העיר לבוב, והיה עיר גדולה, שם בפולין. הוא היה מלמד שם תורה, והיה רב של העיר. היה אחריות כבדה עליו, כל השחיטה והקשרות, כל אשר לכל, כל הכתפה. הוא היה גאון גדול, רבי דוד סגל, היה לוי, חתנו של הגאון הבית חדש. והוא, עטורי זהב, היה יושב לומד, ובאין צורך לומד, נרדם ככה קצת איזה 5 דקות, 10 דקות. מתעורר, מחליף כוח, ממשיך ללמוד. וככה היה. אז ככה היה כל הימים, אפילו לא הלך למיטה לישון, אולי בדל שבת הלך למיטה. אבל ביום חול, הוא יושב על הכיסא שלו ונרדם. לכן אני שלחתי את הכיסא הזה, אמרתי, רצו שאני ארדם באמצע השיעור. אז בקיצור, הוא יום אחד היה לו שם משרתת גויה בבית. היינו נוהגים להעסיק משרתת גויה, למה? כדי שהיא תנקה. וגם בשבת, היה שם קר מאוד בחורף. אז הרבה פעמים היה צריך להתנור הנכבה, צריך להדליק. בגמרא כתוב, הקור חולים אצל הקור. כשיש קור גדול של 0 מעלות, שם תמיד היה 0, פחות מ-0 אפילו, אז זה קור מסוכן. אפילו לאדם בריא זה מסוכן. אז
ומותר לומר לגוי שידליק. אז זה לא בשביל להגיד, אם יודעת מראש, יודעת שקר, אז מדליקים את התנורים. אז הייתה מפעילה את התנורים. והייתה מטפלת שם בבית, גם מנקה, מסדרת, מה שצריך. לא מבשלת, אסור לבוא לבשל וכו'. אסור לנו לאכול בישולי גויים, אבל שאר דברים הייתה עושה. ניקיון ודברים כאלה. קיצור, יום אחד היא באה לרבנית. אמרה לה, תביא לי את הספר שבא לך. מה הספר שבא לך? מה אתה עושה? אמרה, אני רוצה את הספר שבא לך. מה יש? למה? מה, אתה יודעת לקרוא בו? אומרת, לא, אני לא מכירה את האותיות. אז מה אתה עושה בספר? כשבא לך הספר, זה אומרת לה, אני סובלת מנדודי שינה. ואני אקח את הספר, כי בעלך אני ראיתי שמתי שהוא רוצה לישון, אז הוא פותח את הספר, קורא בו, ונרדם. אך מתעורר עוד פעם, קורא. עוד פעם נרדם. אז היא חשבה שהוא לוקח את הספר שסבולה לישון. אז היא מבקשת ממנו, מנה את הספר. אז תראו איך היו מוסרים נשם. אז הזוהר כתב, בשנת היובל הזאת, חשוב איש אל אחוזתו. זאת אומרת, נגעת בעזרת השם. עבר כמה שנים, צורה עבר כבר 375 שנים כבר עבר יותר, כן, 375 בדיוק מאז. ועדיין לא נגענו. למה? כי היה אז כתרוג שלא למדו תורה. באו להם בחלום ואמרו להם, זה החלום שאמרתי לכם. כותב מגן אברהם, זאת חוקת התורה. התורה הקדושה טבעה, למה? למה מעליבים אותה? למה לא לומדים אותה? יש מה ללמוד. לכן אדם צריך להיזהר, להשתדל, תמיד ללמוד תורה, בכל רגע. אפילו יושב לחנת אוטובוס או הולך ברחוב, יאמר משנה בעל פה, פרקי אבות, אפילו פרק תהילים. בלילה לא אומרים תהילים, אז אגיד שיר למעלות, ישראל אלי הערים מאין אבוא עזרי, עזרי מאימה אדוני עושה שמיים וארץ, מתכוון להתפלל על עם ישראל, כל מי שבישראל שבצער, שהשם ישמע את תפילתו ויציל אותו. וכן אז זה הדרך, יושב בסתר עליון וצל שדאי התלונן, זה מותר להגיד בלילה, כי זה פסוקים של שמירה. אנחנו אומרים את זה לפני השינה, בקריאת שינה שעל המיטה. זאת אומרת, לכן, זהר האדם מאוד שהשתתל לעסוק בתורה כל רגע ורגע, ולא ישב בטל אפילו רגע אחד. אז זאת חוקת התורה. אז השנה, שבת, השבוע הזה, יוצא ביום שישי, לפחות, אם אדם לא צם, לפחות אדם משתדל ביום שישי ללמוד תורה. כל רגע פנוי וינצל כל שנייה ושנייה. ולא יבזבז את הזמן שלו בדברים בטלים. גם בלילה, שחמישי בלילה, השבוע. חמישי בלילה עוד שתי לדעות. תשתדל לשבת ללמוד תורה בחשק. להיכוון, לכפר על מה שעשינו בביטול תורה. ככה אנחנו אומרים בווידוי. וידוי הגדול שאומרים בתוך הסליחות. אשמנו, אכלנו מאכלות אסורות, בגדנו, ביטלנו תורתך ימים ולילות. זאת אומרת, כמה ביטלנו מהתורה לגמרי. ועוד פעם, עוד פעם מבטלים, ועוד פעם אומרים ביטוי, אבל הקדוש ברוך הוא מרחם. אבל צריך להשתדל לתקן. להשתדל ללמוד תורה כמה שיותר. כי זה המספר אחת יותר מכל המצוות שבתורה. לימוד תורה אין כמו לימוד תורה. כי מי שלומד תורה, יש לו חלק בעולם הבא הכי גדול שיכול להיות. היה חכם אחד גדול בירושלים, לפני 100 שנה, אפילו יותר, 120, 100, בתקופה הזאת. קראו לו רבי יוסף ידיד הלוי. הוא בא מחלב,
תמיד חכם, צדיק, צנוע, והיה גם טעם וישר, לא מבין בפוליטיקה, לא מבין בשום דבר, בענייני עולם הזה. והיה אני מרוד, הגיע לארץ ישראל, גר בצפת, אילת ימי. גר בצפת, ומה זה גר? לא בית, לא דירה, אלא מרתף מתחת לאדמה. אין חלונות. בתוך המרתף, שם היה יושב, הוא ואשתו ובנם. זה לא ילדים קטנים. והיה שם לומד תורה ונותן להם שיעורים, ומקבל איזה סכום מהיהודים ונותנים גם הסכם מזה, כדי להתפרנס. והרבה פעמים לא היה לו מה לאכול. בלילה נמצא בבית, ביום הולך לבית הכנסת, מהבוקר עד אחרי הערבית. ומה היה לוקח איתו? כך סיפרו לנו רבותינו. היה לוקח איתו פת לחם, לחם שחור, פת כבד. לחם שחור כזה, והיה שם עליו או גבינה, אם היה קצת כמה גרושים, היה קונה איזו גבינה, שם עליו לחם, זה היה אוכל כל היום. או היה, אם לא היה גבינה, היה שם זעתר. זעתר, היו כותבים בשדות. יש בשדות זעתר, מה שנקרא אזוב. אזוב מקראי, אזוב מדברי, כל מיני שמות יש להם. אז אזוב, לקח אזוב עם קצת מלח לימון, מפזר עם סומצום על הלחם, והיה אומר, כתוב בפסוק, או גיבן או דק. או גיבן, גיבן, ג'בן. ג'בן. או דק זה הזעתר, שם את הזעתר ויושב. זה היה אוכל. והיה לו, מסכן, היה מכין את זה בלילה, כשהוא קם בחצות, לוקח את הג'בן בתוך איזו שקית בד, שם בכיס וקם הולך לבית הכנסת. והנה, לילה אחת, ברר שבא גנב אצלו הביתה. אמר בית הרב, מפקידים אצלו הרבה כספים, של צדקה, של עניים, של הקלות, של כל מיני דברים. בואו נלך נגנוב שם. נכנס אליו לבית. הוא היה ישן, לא הרגיש. פטש, אמר, התחיל לחפש בבית. הכניס את היד שלו פה, את היד שלו שם, היה איזה, בתוך הקיר, כמו איזה חור בקיר. קבל פס. והיה יושב ככה בתוך הזה, הגנב, היה רעב, חיפש משהו, מצא לו את הלחם, גנב את זה והלך. קם הרב בלילה, לקרוא תיקון חצור, נותן ידיים, חפש עליכם, אין, הבין שבא גנב לשם, ראה שם קצת. מה הדברים מעורבלים. אז אמר, גם את הדהב שהיה לי לאכול היום, גנב לי, ונשאר אותו היום בלי אוכל. אז ככה היה, והיה סס ושמח. יום אחד בירושלים, שכונת הבוכרי, שנמצאת היום, אתם רואים אותה, בנו אותה יהודים שהגיעו מתשכנת, מבוכרה. תשכנת ועוד מדינות שם מסביב, כל מיני ערים, הגיעו יהודים, ובנו כאן, לקחו מגרשים, נעלו גרושים במגרשים, ובנו חצרות שם. כל הבניינים שאתם רואים שם ישנים כאלה, היום שיפצו אותם, אבל הם היו זה של הבוכרים. אז היה שם, אם זה איפה שלכנסת היזדי, מה שנקרא מוסאיוף, מה שנקרא צופיוף, קובאיוף, בבאיוף, ועוד בבת אמה, זה היה בית הכנסת המרכזית, שם בקצה הרחוב, רחוב יחזקאל, פינת רחוב דוד. ועוד כל אחד בנה לו איזה בית עם בית הכנסת. אז שם מלא בית הכנסת. המון. בנו גם מקווה, חמם, ואחר כך גמרו הכל, אמרו צריך לבנות, שם הכל בסדר, נשאר לנו לבנות ארמון למשיח שיבוא. הלכו, הזמינו
מגרמניה, איזה אדריכל, תכנן להם בניין מפואר, זה נמצא עד היום בחוב עזרה, אבל כבר עשו עליו תוספות בנייה, חיערו אותו קצת, אבל הוא עדיין קיים, עם עמודים, איזה בניין, ואיזה מסדרונות, וחדרים, ואולמות, היום זה הפך להיות בית ספר. ואמרו, זה ארמון של המשיח. והוא הרב, היה מצוות. היה מצוות. זה אומר, הם אמרו, אין לנו חכם שילמד אותנו תורה. רוצים חכם. ולא היה. היו רבנים בירושלים, אבל לא היו מעוניינים בשום תפקיד. היו שם ללמוד. הלכו אצל לישיבת בית אל, היה שם רבי יום טוב ידיד הלוי. כמו שם קובלים של בית אל. הוא הפליס את סידור הרשש הראשון, עם כוונות של הרשש. באו אליו, אמרו לו, בבקשה, בוא תהיה אצלנו רב, ניתן לך כמה שאתה רוצה, כסף וזהב לרוב. אמרו להם, אני עומד בישיבת בית אל, נמצא שם, יש לי אחריות ציבורית עליי, אבל אתם יודעים מה? בא לי רעיון, יש לי בן דוד, הרב יוסף ידיד הלוי, גאון גדול. הוא גר בצפת, הוא אליו, תבקשו ממנו, הוא יבוא, הוא אני. אז יבוא פה, תנו לו בית, דירה, והוא יבוא לפה, יגור כאן. אמרו לו, אבל הוא לא מכיר אותנו. נתן לנו מכתב, אמר לי, טוב, כתב לו מכתב מיד. והם לקחו את זה, נסעו, הלכו עד צפת. כל חמורים וגמלים, לא היה לא רכבים, לא רכבת, לא כלום, לפני 120 שנה. נסעו עד שמה, הגיעו. בצפת, באו אצל הרב, אמרו לו, הנה, בן דוד שלך של אחותן, תבוא אלינו, תהיה רב שלנו. אמרו להם, בסדר. בסדר. תן לך, לא צריך כסף זהב, תעשה מקום לישון ואוכל ושתייה, זה הכל. ופרנסה של בני ביתי, אני לא רוצה שום דבר. רק לשבת ללמוד תורה. תלמד אותנו, ילמד אתכם. תגיד לנו דרשות, תגיד לכם דרשות. הלכות, הלכות, מעשיות, מעשיות. זה היה שופע. היה מלא תורה. קיצור הדברים. הגיעה לירושלים, מישב שם. אז ביום שבת, היה יוצא איתם בליל שבת אחרי התפילה, עושה איתם סיבוב בשכונה, ונותן להם דברי תורה קצת, בדרך הולך, והם סופרים לו כל אחד. איזה בניין בנה, וכל אחד רוצה שיראה את הבית שלו, יברך לו את הבית מבחוץ. אז מראה לו, זה הבניין, אתה רואה, זה אני בניתי, משפחת צופיוב. בניין ההוא משפחת דוידוב, ההוא קובאיוב, ההוא אחבשוב. וכן, אז זה הדרך, מראים לו, כל מיני. אז הוא רואה, רואה, רואה. אומר, אתם יודעים, כל הבניינים האלה זה שלי. הוא לא אמר, מאיפה יש לך בניינים? מה? אז זה שלך, אתה קונה עוד בניין, בניין אחד. מה אתה אוכל יותר? מה זה עושה לך? אז יש לך הרגשה שיש לך עוד בניין ועוד בניין. אני, כל הבניינים בירושלים זה שלי. אני מרגיש כך. אז אני שמח, אני מאושר. זאת אומרת, זה דמיון. התחלת לישון שמה, ויודעים את השכן שלו גם. הלו! הלו! מה, וואה, טוב לשכן, טוב לשכנו. טוב, בקיצור, פה לשם, לא, היה מלמד אותם תורה, שמה היה, ביום שבת, אז לא היה עדיין חשמל, ולא היה עדיין גם שעון שבת, אז היה פנוס. מה זה פנוס? פנס, בערבית פנוס, שמים לו קצת נפט, אם הם משוכללים, יש להם גם נפט, שמים, מדליקים את המנורה, ודולקת, ואז בליל שבת, נגמר הנפט בבוקר, די. אז יום שבת, לקראת ערב, חושך. מה יעשו בחושך? הוא היה אחרי תפילת מנחה ועשו סעודה שלישית, היה יושב, דורש להם אולי שעה, לפעמים אפילו שעתיים, פרשת שבוע. היה שופע, מעיין.
פירושים על גבי פירושים, ביורים על גבי ביורים. קיצור הדברים, כך היה פתאום, אבל הוא היה אוהב לעשן בכתבת. אז היה שם המנורה שהדליקו אותה, היה אומר, ברוך המתאים מקודש החול, עוד לפני אבית. ברוך המתאים מקודש החול, ומדליק מהשם, מתחיל להגיד להם איזה דברי תורה. היו באים מכל השכונות בירושלים, לשמוע את דבריו, לשמוע את הדברי תורה שלו. כל זה למה סיפרתי לכם? לימים הלך לבית עולמו, נפטר הצדיק. אני הכרתי את הבן שלו. אחרי זה גם הבן נפטר עליו השלום, הכרתי את נכדו. יש לו נכדים היום בחוץ לארץ, בארצות הברית, שם לומדים תורה. קיצור הדברים, אז נפטר. אחרי שנפטר, גן העדן. אחרי שנפטר, והנה, בא בחלום לרב נתן סלם. אתם יודעים איזה רב נתן סלם? שמעתם? יש ישיבה בירושלים. מאור התורה, שמעתם עליה? כן? ראש הישיבה, איך קוראים לו? הרב אברהם סלם, נכון? עשה אבא שלו, הרב נתן סלם, אני הכרתי אותו. הוא בא בחלום אצל הרב נתן סלם. ואמר לו, נו, מה היה איתך באותו עולם? אמר לו, שלושה ימים לקחו אותו בדרך לבית דין שמעלה. והיה חושך, אבל בא מלאך, כמו שכותב רבי שמשון האסטרופולי, ששמו יהושע. אז הוא אמר לו, בא הרב יהושע שרבני, אמר לו, יהושע. וקיצור, והיה לו נר ביד, וליווה אותי. ולקח אותו עד בית דין של מעלה. היה בבית דין של מעלה, אומר, אסור לי לספר לך. אבל אני אגיד לך דבר אחד. אמר לו בערבית. מי שיודע יתרגם. אני הרי התורה ויתראי כתיר. מי שלומד תורה, מתחשבים בו הרבה שם למעלה. זאת אומרת, אדם שכל הזמן עוסק בתורה, אז המשקל של הזכות אצלו יותר משמעותי. אז הוא אמר יותר מזה. זהו. שמי שלומד תורה, שם נותנים לו חלק טוב. לכן, רבותיי, זו פרשה שלנו, חוקת התורה, של התורה, תורה הקדושה. אז כנראה לא היה מספיק תורה. והיה קטרוג, וקרה מה שקרה. לכן אנחנו צריכים, כעת בשבוע הזה בעיקר, וגם ביום שישי הזה, בשבת זו, קוראים בתורה, זאת חוקת התורה. להיזהר מאוד. כי מה עשה איזה יום שתענית? אבל אין לנו כוח להתענות. ביום שישי גם זה קצת לא פשוט. להיכנס לשבת בתענית. אז אפשר, יש תעמים משהו בשקיעת החמה. אבל יום ארוך וקיץ קשה קצת. אז לפחות אדם יעסוק בתורה. תורה זה פודה הכל. לימוד תורה. אז ביום שישי זה רבותיי. מאוד, להשתדל, כל אחד בביתו. אם יקרא תהילים, אם יקרא פרקי אבות, אם יקרא הלכות, בן איש חי, ילקוט יוסף, או ספרי הלכה, ילמד הלכות. יושב עם הילדים, ילמדו שיר השירים. ירגיל את הילדים לקרוא שיר השירים, הרוב כך כותב. בשיר השירים כמה פסוקים יש? מי יודע כמה פסוקים יש בשיר השירים? 8 פרקים, אבל כמה פסוקים בפנים בסך הכל? 117, בדיוק. מה זה 117? אומר לך, אומר הרוקח. הרוקח היה קדוש מאוד, לפני 900 שנה. כותב, מי שאומר ביום שישי, לא בליל שבת, פה, והרבה מקומות אומרים בליל שבת, אחרי קבלת שבת, אומרים שיר השירים. די, נהיה לילה, דחי לך. תגיד את זה בעוד יום, ביום, בצהריים,
שב הבית, יקרא שיר השירים. כמה זה לוקח? 5 דקות, 7 דקות. כמה? 10 דקות. שיר השירים. יש בו 117 פסוקים, לא יראה פני גיהנם, כותב הרב אוקח. למה? יש בשיר השירים 117 פסוקים. ואינם שולט בשבוע 117 שעות. יש בו 117? לא בוא נעשה לך. כותב רבנו הארי, על מה שאומרים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, אל 31. 31 שעות בשבוע, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים. מה זה 31 שעות? 24 של שבת, ועוד 7 שעות מיום שישי. שעה לפני חצות, אז כבר שובת גיהנם. ואין דין ומעלה. אז 1,000 שעות, 31 שעות, יש שקט. אחר כך הוא אומר, הוא כותב, נשאר לך שאר ימי השבוע, כל יום יש 3 תפילות. כל תפילה בזוהר כתוב, מורידים לאדם 1.5 שעות של גיהנם. יוצא 4 שעות, כמה זה יוצא ביחד? 4.5 שעות. ביממה. 4.5 שעות ביממה, תעשה לפי 6 ימים בשבוע, יישאר לך 117 שעות שגיהנם שולט בשבוע. כדי לפתור את הבעיה של 117, תקרא ביום שישי, תקרא שיר השירים, תנצל מגיהנם. לא יעשה עבודות, והם לא לעשות עבודות. כבר הוא ברח. ‫מתיון נותן לו פרס. ‫בקיצור, אז, 117 שעות, ‫אומרים שיר השירים. ‫לכן, ביום שישי אדם משתדל ‫לעשות מה שיכול, ‫לימוד תורה, ‫והשם יהיה בעזרנו. ‫הזכו וימצאו מוריי ורבותיי, ‫והשם יברך אתכם, ‫מלא משרות יבכם לטובה ולברכה. ‫יש בחוץ, רבותיי, את הספרים שלנו, גם יש כעת לספר החדש, הגיע? כן. הגיע הספר חדש גם לראש השנה, מעכשיו, כי אנחנו כבר ראש חודש תמוז. איך תמוז ראשי תיבות? זה מנה תשובה ממשמשים ובאים. יש שם שיחות חיזוק לראש השנה, חשוב מאוד, למלוך בציון, כך קוראים לספר. ספר חשוב, כדאי לכם, אז זה מומלץ. ‫הזכו ואמצאו, ויהיה השם עמכם. ‫זו פעם ראשונה שהספר מופיע פה אצלכם, ‫בקריאת מלאכי. ‫הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, ‫לפני בורא אדוני הגדול והנורא, ‫ושיב לבבות, לבבות על בנים, ‫ולבנים. אז יהי רצון נזכה להיפגש בביאת המשיח, בבניין בית המקדש בירושלים עיר הקודש. נזכו ואמצאו והשם עמכם. תודה רבה לכולם ועל הגבאים הנכבדים ולרב על הדברים הנפלאים. נזכו ואמצאו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור. לפיכך, שבא להם תורה מצוות שנאמר, אברי חפץ למען צדקו, תגדיל תורה ויאדיר. גדל והתקדש שמי רבה.